הנה, עכשיו אני עושה וידאו. ורבותיי ורבותיי, בואו לכיכר אודיה. כמה יש לי? כמה יש לי? אז תשימי על מה ש... על מה שמחר. כמה אתה מקבל? חצי על שקית. אז כמה זה? כפול מה שמחר. מה זאת אומרת? אתה בא לשקל כמה? חמש. חמש מחרתם, אז 2.5 שקל. תראי איזה יופי. ואותיי ורבותיי, הצגה הכי טובה בעיר. מי ביקש ולא קיבל.